עותק. למה כדאי לקנות דירה בשיכון ובינוי? בואו אחריי. איי. קודם כל, הקירות, עם בידוד משופר מחום ומקור. ככה שגם בחורף, אבא מרגיש נוח בבית. אבא! מה? מערכת המים פה חסרונית זה משהו. סגור את הדלת! אשתי, עכשיו היא עצבנית, אבל כשהיא תראה את החשבונות, היא תחייך. מה למדנו? קיימות. טוב לכולנו, טוב לסביבה. שיכון ובינוי, חברת הבנייה המובילה בישראל, מייצרת סביבת מגורים ירוקה, מתקדמת וחסכונית. שיכון ובינוי, כי העתיד נמצא בסביבה.